20 שנה ללינץ' הנורא ברמאללה, הרצח הברברי של חיילי המילואים ודים נורז'יץ ויוסי אברהמי, זיכרונם לברכה, שכל חטאם היה לקחת פנייה לא נכונה בדרך ולהיוולד יהודים. הלינץ' המחריד שזעזע את העולם כולו, שצפה בהמון פלסטיני צמא דם, רוצח יהודים ומשחית את גופותיהם לתשורות ההמון. 20 שנה עברו מאז הרצח הזה, ומדינת ישראל למדה לסמוך רק על עצמה, בזמן שהפלסטינים נותרו תקועים עוד מאחור. אבל מי היה מאמין ש-20 שנה אחר כך אפתח את עיתון השבת ואשפשף את העיניים כשאקרא רעיון עם ביתו של הנרצח בלינץ' הנורא? אשפשף את העיניים כי לא אאמין לשאלות של הכתב. ביתו של קורבן הלינץ', יוסי אברהמי, זיכרונו לברכה, מתארת בפרוטרוט איך נרצח אביה על ידי מחבלים צמאי דם בברוטליות וברבריות שלא ידעה האנושות. מתארת, ומה שואל אותה הכתב, האם היא יכולה להבין גם את הצד הפלסטיני בסיפור? ומיד אחרי שהיא מתארת לו את הסיטואציה הגרוטסקית שבה רצחו את אביה, הוא שואל אותה אם לא עולה הנימה הגזענית מדבריה. מה עוד נשאר לומר? אז חשבנו שהתפכחנו מאז האינטיפאדה השנייה, שלמדנו מול איזה אויב אכזר אנחנו עומדים, אבל שאלות כאלה של הלקאה עצמית והאשמת הקורבן רק מחזירות אותנו שנות דור. אחורה. הגיע הזמן לעמוד חזקים ולא להתכופף מול אלו המבקשים לערער על הזכות שלנו לחיות בארצנו. אין שום סיבה בעולם הזה שמצדיקה רצח יהודים. אין שום סיבה בעולם שמצדיקה טרור. והשלום, הוא יגיע רק ששכנינו יבינו שאנחנו לא זזים מכאן לשום מקום.